איגרת יעקב, ג' אחי, אל יהיו רבים מכם למורים, שהרי ידעתם כי עלינו יהיה הדין חמור יותר. והלא, כולנו מרבים להיכשל. מי שאינו נכשל בדיבור, איש מושלם הוא, ויכול לשים רסן לכל גופו. הנה, בפי הסוסים שמים אנו רסן כדי שישמרו לנו, וכך מנהגים אנו את כל גופם. והנה, גם האוניות, אף שגדולות הן ונהדפות ברוח עזה, הגה קטן ינהג אותן אל המקום שירצה ההגאי. כן גם הלשון, איבר קטן היא ומדברת גדולות. ראו איזו אש קטנה מבעירה יער גדול. גם הלשון אש היא, עולם של עבלה. הלשון ניצבת בין עברנו ומתמת את כל הגוף. היא מציתה את גלגל הווייתנו וניצתת באש גהנום. כל מין בהמה ועוף ורמס וחיות הים, המין האנושי יכול להשתלט עליו, ואכן השתלט. אבל הלשון, אין אדם יכול להשתלט עליה. רעה היא וחסרת מעצור ומלאה ערס מוות. בה מברכים אנו את האדון והאב, ובה מקללים אנו אנשים שנעשו בצלם אלוהים. מאותו הפה יוצאת ברכה וגם כללה. אחי, לא צריך שיהיה כדבר הזה. היביע המעיין מים מתוקים ומים מרים ממוצא אחד? אחי, היוכל עץ התאנה לעשות זיתים, או התוכל הגפן לעשות תאנים? כן, גם מקור מים מלוכים איננו מפיק מים מתוקים. מי בכם חכם ונבון? יראנה מתוך התנהגותו הטובה את מעשיו הנעשים בענבה וחוכמה. ואם קנאה מרה ומריבה בלבבכם, אל תתגעו, אל תשקרו באמת. אין זו החוכמה היורדת ממעל, אלא זו שהיא ארצית ונובעת מן היצר והשדים. הן במקום שיש קנאה ומריבה, שם מהומה וכל מעשה רע. אבל החוכמה אשר ממעל, ראשית טהורה היא. לאחר זאת אוהבת שלום, סובלנית, נוחה להתרצות, מלאה רחמים ופרי טוב, ואין עמה משוא פנים וצביעות. ולעושה שלום, פרי הצדק נזרע בשלום.